מרוקו לקחה לעצמה את המקום של השמחה, המקום של הקצב הפנימי, המקום של הריקוד הפנימי, משתתת על הקצב. ולכן לא ניתן כל כך לעמוד בזמן שאתה נמצא בחפלה מרוקאית כזאת. כולם זזים, כולם רוקדים, כולם שמחים. זה מדבר ומתקשר עם מקומות מאוד מאוד עמוקים וקדומים בנפש האדם. מקמת הצטרפו בפעם הראשונה לפסטיבל. אנחנו פה בסווירה, מרוקו. פסטיבל שמתרחש כל שנה, ובעצם הוא הפסטיבל היחיד במרוקו שמקדש את כל העניין של שלושת התרבויות, התרבות המוסלמית, התרבות היהודית וגם התרבות הנוצרית. בעצם החיבורים שנוצרים פה באים בעצם להצביע על איזו תקופה בהיסטוריה שבה איכשהו כל הצדדים האלה הסתדרו. זה קרה מתישהו באל אנדלוס. זה בעצם פעם ראשונה שאנחנו יוצאים עם הרכב שלנו, הרכב של מקמת, להופיע מחוץ לישראל עם תלמידים שלנו, עם בוגרים שלנו. זה מבחינתנו התיישבות של חלום, זה באמת רב תרבותיות מוזיקלית. שמקמת, אני חושב, מובילה את זה בישראל. מבחינתי גולת הכותרת של הפסטיבל זה להביא תלמידים שלי שלמדו אצלי במקמת, ופתאום הם קולטים שזה עולם תרבותי ענק. אנחנו, בנסבה לנו, גנעתי את דור. מה שקורה פה עכשיו, חזרה נורא נורא מרתקת לקראת המופע היום בערב, תזמורת של עומר מטיווי, שהוא ראש התזמורת שנקראת רוואפיד, מהעיר טנג'יר. אני, האמת, יכול להגיד שגדלתי על חלק מהם, על התזמורת של עומר ועל מוזיקאים ספציפיים, על הנגני שלו, וזה ממש זכות אדירה וחלום גדול שמתגשם. בוא נגיד שכאילו חבורת מקמת כיסתה כמעט 60% מלוז הפסטיבל. וכל יום עם סגנון שונה לחלוטין, שאני לא מכיר הרכבים בפסטיבל שעשו את זה. First to educate our children, to keep alive what we are. Such a power to write our own story, not only to remember it for yesterday, but to write it for tomorrow. And thanks to Makamat to contribute. I'm super impressed with the power of this culture. In Morocco, music brings up the soul. And the opportunity to participate in this as real contributors is an honor.